ואיפה נעשה את ליל הסדר לכולם? באתי אמרה, בגלל זה אנחנו מוכרים, בוא נשאר את הרבים. אז שנה שעברה עשינו את זה במינון, בוא נאמר מחצית מהאנשים היו בביתם של אליעד ויונית כהן, והשנה הייתה הרשמה מוקדמת כבר. היו בכותל כל מיני אנשים ששמו פתק, הלוואי ויקחו אותי, הלוואי ויקחו אותי, נא כסאיזו סאיצ'ו למזן תרמיד. מכאן אני קודם כל מברך את כולכם, את כולכם כאחד, אבל תרשו לי לברך אדם מיוחד שהוא חבר שלי, הוא פה, אני מאוד אוהב אותו, הוא אוהב אותי, וזה כבוד גדול שהוא כאן איתנו, חיים רפאל. חיים רפאל הולך לקבל את יקיר העיר תל אביב. וסלוגוזו כמסיאה של גלנו. סאנו ארזו סיסטה כל מוזוטרוס וסטר. אי סאנו ארזו. נכון חיים? רגע, אתה אמר בי, אבל זו פעם, זה לשיש. לא, נכינה, תסידו זה את דביאר. יו תמיאר. בוא נעשו את דביאר. יו, חניס נסיד. הרבה תודה, מוטי. באתי, אתה אומר לו, תאמר לו, באתי, אתה אומר לו, מי מה עשם בורצ'ו? יא בדיו, יא עשם בורצ'ו, עושים קדש, עושים נאדה. קודם כל, תודה למנהל בית האבות, רובי ארניה, שמישהו אמר לי, מנהל בית אבות רובי ארניה מולי, הוא תמיד יושב מול הרב, שהועיל ותרם לנו את המקום וכל הביזרים האחרים, בכלל, שהוא אמר, אתם אצלי בבית. ואנחנו עושים פה הרבה פעילויות, זה אולי לא הזמן לדבר, זה בית אבות מאוד מיוחד. מישהי אמרה לי, איזה מנהל בית אבות זה, הוא מתעסק בבית אבות, בלדים, במוזיאון, בסדר, בשירה בציבור, בספרים, במחברות, באגדות. זה רובי ארניה, הרבה תודה. אבל רובי ארניה יש לו תמיד, לא צריך, אני כבר אמרתי בשידור. כולכם אמרתי בשידור ברדיו. תודות וז'קייר אל נמן עודד. כולכם טיפלו בידיים של רובי. זה אורית, זה אורית. זה אורית היא הקטנה, היא תתקל. אורית תבוא בביקור אחד לעשות את זה כולם. אני גם אחליף פיתולים, אל תדעו. ואני מאמין שגם אז נעשה את הסדר כאן ונמשיך, אבל אז כבר יהיה קל להגיע, כי כל אחד יגיע מהחדר. מאז קולאי. הרבה תודה לאלה שלקחו חלק בעשייה. אליעד כהן, אורית סלינה. רק לאט ולא קוראי. תודה רצי לספורטה. יהודה הצילה, אמרתי, דוס וזס גדס, את רוצה שאני אגיד פעמיים, פעם היא הצילה מבקשת, פעם צילה ספורטה, פעם יהודה ספורטה. לא כולם מכירים את כולם, אז אני אתחיל ממולי, מנהל בית אבות רובי ארניה, אשתו מרי, שבתאי יוסף, בעלה של שמחה, הבת של חיים רפאל, בפינה שם המטפל של חיים רפאל, שכחתי את השם. לילה, שמחה, חיים רפאל, צדיק רפאל, אוליביה, משה ויפה שוחמי, על מתן אמנו, אורה ויצחק בן יעקב, שריקה ארדיטי, ליאור החגואל, אסתר יציב, שריקה סופרי, פעם שלישית, צילה ספורטה, בתיה רעיף, אורה פישר, שבי פישר, יהודה ספורטה, מוטי רעיף, אהרון פסח, ג'ני פסח, נאווה שפרינגר, לבית פסח, מנו שפרינגר,
אליעד כהן, שיקו פסח, אמנות ינדריה ורן אסטוס פמיאס. לא, לא תבקיתה לי. אורית צלינס, ורדה וידנה, אחות של אורית צלינס. ושניהן קרובות משפחה של בלה. בלה כהן, את אומרת שמואל. מחלוב. דוד, מחלוב. מרגלית סטינגר, יהודה מטרסו, כסתר ינדל. חיים מטרסו. כן, אסתה שבורצ'ו, מרדכי אותו. אל בריון, אנחנו לא מפורצ'ים. בואנו. ישראל לוי. זמרו, משה זמרו. מיקו וניצה יחיאל. לזמן עוזר ריבה. אתי. מייק. אתי ומייק וייס. אסטריה ויעקב שלטיאל. אורה ואברהם מסרנו. יחיאל, לקווה ספריה. דליה ויורם שקד. רבקה ואלכס וקשל. היי דברו. אפרטה דדוס, תודוס אבלן אספני, ליליה כנוסה, וליליה. אלכס, יורם. הוא מדבר. יאלו קונברטרו. מנו. גם מנו קצת מבין. הוא יודע תבאז'ה, הוא יודע. חנדרז'ה, הוא יודע. אוקיי, רבותיי. אנחנו צריכים לפנות את האולם בעוד 20 דקות. אז אולי נעשה את הקידוש וסנרן. סנרן. תתחיל מזה. קדש ולחת. קדש ולחת, קרבת יחד, מגיד רוחצה, מוציא מצה, מרור גורך, שולחן עורך, צפו Cada uno y uno es obligado de tomar un vaso de vino en la mano. Cuando van a traer el vino, vamos a ver. טוב, אני אשתה את זה. אני רוצה את זה במקום, את הקולה. קולה, קולה, את הדיאט.